אתמול יצאתי משיעור בנתניה, בא מישהי אחריי. אמרה לי, כבוד הרב, אבא שלי לפני שנה, לא עליכם חלה במחלה. כל הגוף שלה עם המחלה. הרב, אני יחצנית. יחצנית. אתם יודעים מה זה יחצנית? לא של הטלוויזיה, כפר עליך. עזוב, אתה תשאר בתמימות שכן, שמע. טלוויזיה, טלוויזיה. אומרת לי, אני יחצנית במועדונים, השם ירחם, זכת הרבים. אומרת לי, הרב, היא הייתה עם חצאית ארוכה, הכל, צניעות, חבל לך על הזמן. עומדת מולי, אומרת לי, כבוד הרב, שאבא שלי יצא במחלה, אני הייתי עם חצאית. אני הבנתי מי ריפא את אבא שלי. אני יודע טוב מאוד מי נתן לאבא שלי רפואה, כי אני מהמחלה הזאת לא הולך לצאת. הרופאים עמדו עם ידיים למעלה, אמרו, תעשו מה שאתם רוצים, תתפללו. השם הוציא את אבא שלי מהמחלה, אני עכשיו רוצה את השם, אני רוצה להחזיר לשם טוב. עזבתי את היחצנות, הרב, הייתי כל יום שישי, אני מצנזר, חבר'ה, היא הייתה רוקדת על בר, תבינו לבד מה אני מדבר איתכם. עומדת מולי כולה צנועה, מכף רגל עד ראש אתמול, ואני נכנס לאוטו, רובן, ראית אותה? בחורה הזאת בחוץ? אומרת לי, כבוד הרב, אני רוצה רק את בורא עולם, תעזור לי, מה אני צריכה לעשות? יצאתי משם, אמרתי, ריבונו של עולם, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, רק מכירים את השם, מבינים מה זה בורא עולם, רוצים לרדוף אחריו. יושבת פה בחורה, פה בקהל. היא הייתה אתמול גם בנתניה. היא סיפרה לי שלפני שלושה, היא הייתה שומעת רק רב אחד בארץ. זהו. את תביא לי רבנים, את תביא לי עכשיו, תעזוב אותי, אני, יש לי רב, אני אוהבת אותו. לא משנה, אחי. אין עליך בעולם. איזה זה, הבן שלך הזה, קודש קודשים. בקיצור, הייתה שומעת רב. בא לאיזה ידיד, אני יודע מה, אז היא הייתה בעוד בבלבולים. נכנס איזה ידיד למספרה, לא יודע מה. אמר לה גברת, כך וכך, בבקשה. בואי תראי איזה סרטון 5 דקות של פלוני, רב פלוני אלמוני. אמרה לו, נשמה, אני מה רואה? רק את הרב שלי. עזוב אותי. אמר לה, תקשיבי, 5 דקות, לא בא לך? נתקי את הכל, זרקי, אל תראי. 5 דקות, יניב, 5 דקות של יניב. תראי 5 דקות, סרטון של יניב. עזוב אותי. טוב, בסדר, אני אראה אחר כך. שכחה. הוא בא למחרת, אמר לה, נו, ראית? אומרת לו, לא, אמר לה, שכחתי מה השם של הרב שאמרת. אמר לה, זה השם של הרב, תרשמי אותו. רשמה, אמרה לי, 12 בלילה, שמתי את הרב הזה. מ-12 בלילה, עד 4 בבוקר, אם אני סרטונים לא יכולה להפסיק. הבחורה הזאת עובדת, יש לה באינסטגרם, היה לה באינסטגרם, למעלה מ-100,000 עוקבים, אוריאן. אתה יודע מה זה 100,000 עוקבים, אחי? תעשה לייק. תעשה לך לייק. שבר, אחי. תקשיב מה קרה איתה. 3 חודשים היא באה כמעט לכל שיעור שאני הולך. אני נמצא בבת ים, דוגמה סתם, כן? היא הייתה בשיעור. אחרי בת ים הלכתי לראשון, היא בראשון. אותו שיעור, אחי. באה, טורפת על השם, נהייתה משוגעת על השם. איזה מישהו אמר לי פעם אחת, הרב, הייתי פעם, נפלתי פעם לסמים, יצאתי מזה, עכשיו נפלתי לדת בגללך. ככה. אומר לי, אני מחור, כל היום ככה. כאילו בלי זה אני, ככה הוא אמר לי, מחצור, יהודי צדיק. היא אומרת לי, 3 חודשים אני אחרי הדבר הזה. השבוע, היא הרימה את היד בשיעור. השבוע, אני כבר מתבלבל, מתי אני עושה שיעורים. היא הרימה את היד בשיעור ברחובות, נכון? כן. היא הרימה את היד ברחובות, ואז היא אמרה, הרב, אני סוגרת את האינסטגרם. היא מספרת לי, היא, אני אגיד לכם מה היא עובדת, אם אני מדייק, כן? היא מאפרת ומספרת את כל המפורסמים לפני שהם עולים לטלוויזיה, בערוץ 1, 2, כל הערוצים האלה. כל המפורסמים עוקבים, היא כאילו איתם בקשר, עוקבים אחריה והכל. זה לא 100,000 עוקבים פה מהשכונה. זה 100,000 עוקבים, אתה יודע, ביבי נתניהו, וזה... עוקבים, בקיצור, אנשים יעני כבדים. עירים את היד סגרה את זה, אני לא ידעתי את כל זה. סוף השיעור בא אלה מישהי, אומרת לה, תקשיבי. מסכימה להגיד את השם שלך? אמרה לה, תקשיבי, דניאלה. אני יודעת מי את. אני יודעת מי את. אני מכירה אותך מה את עושה בכל האינסטגרם ואיזה בעולם את עושה שם. יש לה עסק, עולם. תני לי ברכה. תני לי ברכה, היא אומרת לה. אחרי זה דיברנו בטלפון, היא סיפרה לי כל הסיפור הזה. היא הפכה את החיים שלה. היא הולכת היום בצניעות. היא שומרת שבת. אתה יודע מה זה? חבר'ה, אתם מבינים? עכשיו, אבל מה העבודה שלה עכשיו? אתם יודעים מה העבודה שלה? עקביות. יעקב, כי הדרך לא תמיד צלולה.
לפעמים יש נפילות. אומר, בורא עולם, עכשיו אני רוצה לראות אותך, עומדת. לחזור בתשובה, זכירו מה סניר גואטה אומר לכם, אמרתי לכם זה כמה פעמים. זה קל מאוד. היום זה סטייל בכלל. נותן גול כולו קעקועים, שמה ישראל? אם הוא לא עושה את זה, אומר, בוא, אתה כופר אחי, תעשה שמה ישראל אחי, כל הקעקועים, בשבת, לא משנה, אוהבים את השם. אתם יודעים מה הגדולה של בן אדם? לשמור, להחזיק בתשובה. כמה אנשים עברו לנו בידיים בשיעורים? כמה, אני אומר לכם, אני לא מה... אתה יודע מה, אני לא אגיד את המספר. אני אומר לכם, נעלמו לי. נעלמו האנשים האלה. נעלמו. פתאום תראו אותם אחרי זה חצי שנה, באים לך גמורים עם איזה מישהו שמושך אותם לשיעור. אתה, מה קרה לך? אתה התחלת איתם שיעור, עם עניין ראית? על הרב, מה נגיד לך? הייתי בתאילנד. מה נגיד לך? לא, יש נפילות. יש נפילות, ברור שיש נפילות. מה זה זה? ברור שיש נפילות. איך יודעים אם אתה חי עומד חס ושלום? נכון, אתם מכירים את המד הזה של האנשים עם הנשמה בבית חולים? כל זמן שזה זז, מה זה אומר? אבל שזה קו אחד. הלך הבן אדם. כשיש עליות וירידות זה סימן שמה? יש פה חיים. אבל אם יש קו אחד, מה קורה פה? הלכה על הבן אדם. יצחק בסוף מברך את עשיו, אני אקצר לכם את הסיפור. הוא מברך בסוף את עשיו. והוא אומר לו, תדע לך שכל הברכות של יעקב מעכשיו על תנאי. אם עם ישראל ישמרו תורה ומצוות, שבת, צניעות, כל מה שצריך, הברכות שלהם, אף אחד לא יכול עליהם. אבל אם חס ושלום, עם ישראל יזייפו, אתה תוכל עליהם. הכל בתנאי. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, ותענו לי ביחד כולם. עשיו היה מאמין בשם או לא מאמין בשם? מאמין או לא מאמין? יודע שיש אלוקים? הוא יודע שיש שכר ועונש? איך יודעים את זה? אתם יודעים מה הראיה הכי גדולה? הוא עומד מול אבא שלו יצחק, וכשהוא לא יכול לתת לו ברכה, מה קורה לו? הוא בוכה. פעם רב לא נתן לך ברכה בחיטה? אה? מה אתה אומר? אולי הוא לא קם, היה נפילה? הוא היה ממשיך כל הזמן, לא היה ממשיך לחיות? אני אגיד לך מה. אנחנו אומרים עלינו לשבח, וידעת היום? בשירות היום. בשירות היום.